תודה רבה לך, ארד, והנה משפחת נגל. משה נגל, מה זה משה נגל? משפחת נגל כולם הם נגני מפוחיות, ואתם לקראת הופעה ביריד פסח בבנייני האומה, ואתם מנגנים על מפוחיות בבית ובזה... בקיצור, בואו נראה, כל המשפוחה פה, לפי הסדר, תציג לי אותם. אוקיי, זה גילי. עם הגילאים. גילי בן 23. מנגן על? התבסס מאחורי הבאס. מנגן על טוסטר. טוסטר. פחות או יותר. אתה רוצה להדגים או שלא צריך? כן, אחד, קטן כזה. יפה. ואחריו? אחריו, בסוף אריק. בסוף אריק. עדי, בת 14, מנגנת סולו. 16. הוא רק אבא אתה בטוח שאתה אבא, כן? התבלבלתי. אוקיי. חגית, בת? 18. אגב, אתה ידעת שהיא בת 18. כן. בסדר. והבן? אני בן, להציג את עצמי? תציג את אני עצמך. בן 26 וקצת, וזו מפוחית אקורדים. והגדול של המשפחה? ארי, בן? 8, ואתה מנגן על? מפוחית פה. מפוחית פה רגילה, ואחר כך אתה תיתן לנו הופעה על מפוחית הפה הכי קטנה בעולם, נכון? נכון. יפה מאוד. אתם פותחים בקטע משפחתי, קודם כל. בבקשה. אומני. יפה מאוד. למה מפוחיות פה עם עניין משפחתי? למה מפוחיות פה עניין משפחתי? היא שואלת האישה הזאת. לא, יש המון משפחות שמנגנות נכון? אתה מפוחיות. יודע שאתם לא המשפחה הראשונה. בעולם? לא, כן, בעולם, בארץ בכלל, כן. אדלר היו קרובים, נכון. משפחה, היו אחים. אני התחלתי במפוחית פה, אני למדתי אצל שמואל גוגול, והנחלתי את המפוחית, התחלתי עם הגדול. תמיד רצית לנגן על מפוחית פה? כן, זה כלי עם נשמה, מה שאומרים. והתחלתי עם הבן הגדול, כן. והמשכתי הלאה. עכשיו, במקום מוצץ, בבוקר שמקמים, אני דוחף לו מפוחית פה, ובסדר. עכשיו, כולכם רציתם, או שלא היה נעים לכם כאילו מאבא, וידעתם שזה עניין משפחתי, כמו שרבקה אומרת, אז אמרתם, יאללה, נלמד על מפוחית שאבא יהיה מבסוט, או שבאמת אתם נורא נהנים מזה? מי? תראה, בהתחלה באמת היה קצת העניין של להכריח, אבל כשהוא ראה שזה הולך בכוח, זה לא הולך. אחר כך אנחנו בעצמנו נמשכנו, בגיל יותר מאוחר. כולנו עברנו גם על... למדתי פסנתר, למדתי קלרינט, כל דבר, כל כלי נגינה התעסקנו בו. אני באופן אישי גם מתעסק בשירה ומופיע כזמר. המוזיקה זה חלק מהבית, תלמידים תמיד היו, ואווירה מוזיקלית משפחתית. ואני חושב שהחלום של אבא שלי באמת מתגשם היום, כי כל הילדים, חוץ מאמא שלי, שהיא ככה מאזינה... למה באמת האמא לא מנגנת פה איתנו? זה לא הלך, היא עושה קפה, היא מסדרת הופעות, אז זה לא הלך, ניסיתי ללמד אותה. ואני מסתבך חוץ מקפה, זה לא ככה, היא מחזיקה את הבית. עכשיו, לא, אני רציתי לשאול עוד שאלה, אבל אין לי זמן, כי אני רוצה, אבל אריק, שאתה עכשיו תראה לנו את מה שיש לך בכיס. זה שיש לך כיס קטן, ויש לך ידיים קטנות, ונראה משהו עוד יותר קטן מזה עכשיו תכף. תראה, שעה הוא מחפש את זה. מה זה? עכשיו תראה, תחזיק את זה רגע, שרק המצלמה, אתה יודע, יש כזה קלוז-אפ כזה כאילו. מה זה? מפוחית. איזה מפוחית? סנטימטר וחצי האורך שלה. ומה אתה יודע לנגן עליה? אין בה... או שהיא מחזיק מפתחות. היא גם. היא גם. בחיי, יש פה כזה. אפשר לנגן עליה ממש מוזיקה יצירה נורמלית? לא. לא? אפשר יצירה קטנה. אתה עובד עליי בחייך. אז יצירה קטנה. יצירה קטנה, בבקשה. בבקשה. מה?
זה יצירה קטנה? זה עולם ומלואו. שיבוא שלום. שיבוא שלום. כשהקדושים הולכים בסך הקדושים זה הולכים בסך. המקום. המשפחה של הקדושים הולכת בסך עכשיו הביתה. תודה רבה לכם, משפחת נגל, זה היה נחמד. רצינו להזכיר שאפשר לראות אותנו ביריד קניין מכל הלב, בחול המועד פסח, בבנייני האומה, בימים שני היית כל